שם פתרון, אני רוצה לשלמות. ואז, אם את באמת רוצה, אז אלוהים אומר, טוב, טוב, תקשיב, את כל כך מתעקשת, אין בעיה. אני אלוהים, אני כל יכול, אני יכול לעשות שיהיה שניים. מבינה? כאילו, אם את אומרת, אם את נצפה, עכשיו, במה זה תלוי? זה מאוד פשוט. זה תלוי בשכל. אם את מאמינה לשכל שלך, בכל נושא שהוא, לא משנה באיזה נושא, אם את מאמינה לו, השכל תפקידו המרכזי לשכנע אותך שאת לא יכולה להיות מושלמת לעולם. זה התפקיד שלו. לא משנה מה תגידי, הוא יביא לך את ההיפוך, הוא תמיד יסביר לך ששום דבר לא מושלם, שתמיד יש יותר טוב ותמיד יש פחות טוב, לא משנה מה תשים, הוא יסביר לך שזה שונה מזה, זה שונה מזה, זה. עכשיו, אם את ממש מאמינה לשכל שלך, אז כשאת אומרת אני רוצה שלמות, את אומרת, אבל אני לא יכולה להיות בשלמות, כי אי אפשר להיות גם וגם, אי אפשר שגם יהיה לי וגם לא יהיה לי, אי אפשר שגם יש וגם אין, אין אפשרות. והשכל תפקידו, להשאיר אותך פה. אבל כי אלוהים אומר לך, מה זאת אומרת, אלוהים יש רק אחד, אני האינסוף, אתה הצמצום, אי אפשר גם אינסוף וגם צמצום, אי אפשר לומר. אבל אם את אומרת, לא אכפת לי מה השכל אומר, מה אני רוצה, אני רוצה שלמות. אז לא, אני לא, אני אמשיך לרצות שלמות, גם אם אין פתרון. ואז אלוהים כאילו אומר, אין בעיה, אין בעיה, אז לי, אנחנו לא באמת כפופים לשכל. למרות שהשכל אומר שאין אפשרות, אבל האין שכל אומר שיש אפשרות. האין שכל אומר שאפשר גם וגם, יש שלמות. עכשיו, מה את מבינה מה שהסברתי? הסברתי לך את זה כסיפור, הסברתי לך את זה כסיפור, אבל יש, אבל מאחור יש מלא עניינים. אבל אני הבנתי שפשוט אין לי רצון. אין לי רצון כל כך חזק. כי אולי בגלל שאני מרמת עצמי, ואני אומרת... נכון, אוקיי. שטוב, הסכמתי עם זה שאני... אני לא סוג... כאילו, הסכמתי עם זה שאני... אין לי דרון. את רוצה שיהיה לך רצון חזק? אני מסביר לך מה לעשות. ביום-יום, תצעדי לאמת. אם יש לך משהו שאת רוצה, אל תגיד אני לא רוצה אותו כי אין לי אותו. אל תגיד אני לא רוצה אותו כי אין לי אפשרות. תגיד אני רוצה אותו. אם יש לך משהו שאת לא רוצה אותו, שאין לך בו עניין, אל תגידי הוא מעניין אותי כי כבר יש לי אותו. לפעמים את קונה משהו, ואחר כך אומרת, בשביל מה אני צריכה את זה בכלל? אז, ואז לא נעים לך להגיד שסתם מזבזת כסף, ואת אומרת, כן, כן, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אבל את לא באמת רוצה את זה. אז גם מזבזת את הכסף, וגם גרמת לעצמך לחשוב שאת רוצה אותו, למרות שאת לא באמת רוצה אותו. הבנת? או להפך, לפעמים את רוצה משהו, ואת אומרת לעצמך, אבל אין לי אותו מה זה, בוא נגיד שאני לא רוצה אותו. זה נקרא שקר. עכשיו זה מתחיל ביום יום, בדברים הקטנים. אני מסוגלת לוותר על דברים. אני לא חייבת. אם תוותרי... אני ממש טיפוס ותרן. זה כבר אני יודעת. את בן אדם. כן, אבל לא עד הסוף. אם היית מוותרת על הכל, לא הייתה שום בעיה. נכון? זאת אומרת, אני מוותרת, אבל לא עד הסוף. יש דברים שאני לא מוכן לוותר. מה שאי אפשר, אז אני לא מתחמת. בשורה התחתונה, תצמדי להם. עכשיו בואי נתקדם. עכשיו בואי נניח, כל המסר הוא, המסר של כל מה שאמרתי עכשיו, זה תבדקי מה באמת אני רוצה. לא אכפת לי מה יש פתרון או אין פתרון. זה קונספט, צורת חשיבה. לא אכפת לי אם יש את האופציה או אין, אני רוצה. אני לא אגיד שאני לא רוצה כי אין את הפתרון. אני לא אגיד שאני לא רוצה חשמל כי אני לא יודע איך לשים חשמל. אני אנסה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שאני אמות, כי אני רוצה חשמל. גם אם אין, אני אמשיך לנסות. אז מה אם אין? אז מה קרה שאין? אני רוצה בכל זאת. אז מה אם אין פתרון? ככה אני רוצה. אז מה אם אין לי כנפיים? אני אתאמץ ואני אמציא לעצמי כנפיים. רגע, נראה מה אני הבנתי. כרגע אני חובה שיש לי חיסרון, אני לא יודעת מה אני אגיד. לגיטימי, עד כאן אנחנו בסדר. אז כאילו ביום יום להיות, אדונה שאני צריכה להיות אמיתית עם עצמי ביום יום. מה זה אומר לא להיות אמיתית? לא להיות אמיתית זה אומר לתלות דבר בדבר. להגיד, רגע, יש לי חיסרון או אין לי חיסרון? רגע, בוא נבדוק, יש פתרון או פתרון? זה לא אמיתי. אתה מבינה? את הבנת מה אמרתי? תסביר. מי רוצה להסביר? אז נסביר עוד פעם. תקשיבי, להיות לא אמיתי, לשקר, פירושו, אתה שואל את עצמך, אני רוצה מהחיים שלי או לא? אז אתה אומר, רגע, יש לי אפשרות לשפר אותם? אם יש לי אפשרות, אני אגיד שלא, ואני מנסה לשפר, אם אין לי אפשרות, אני אגיד שאני לא רוצה,
ואז אני אולי התבלבלתי בזה, אבל הרענו, הרענו שאתה מחליט אם אתה רוצה או לא לפי האופציות. אבל זה לא אמת. מה אתה רוצה? לא מה אמרו לך שיש. מה אתה רוצה? מה אתה, מה את חושבת? מבינה? לא מה המציאות אומרת, לא מה האפשרויות שלך, מה הרצונות שלך. את רוצה? תגידי אני רוצה. גם אם אין אפשרות, גם אם תסבלי בגלל זה לנצח. את לא רוצה? תגיד אני לא רוצה. גם אם יש אין סוף אפשרויות. גם אם יגידי לך שאת מפסידה ליהנות לנצח. אני יכולה לשכנע את עצמי שאני לא רוצה? זה יותר קל, לא? את יכולה לנסות הכל, אבל בסוף זה ייעצר. את לא יכולה לשכנע עד הסוף. אני מסביר עוד פעם, להיות אשת אמת, להיות אמיתי, פירושו. כשבן אדם שואל את עצמו האם אני מרוצה מהחיים שלי או לא, הוא לא בודק האם יש לי איך לשפר אותם או לא. הוא בודק האם אני מרוצה מהם או לא. זה הכוונה. מה שקורה אצלך כרגע, ושכשאת בודקת אם את מרוצה או לא, את מתחילה לעשות משהו רגע, יש לי איך לשנות, יש לי איפה להתקדם, אין לי איפה להתקדם, אבל זה לא אמת. האמת היא זה מה את רוצה, זה לא מה יש אופציות. זה מורכב מה שאמרתי, זה לא מורכב מה שאמרתי. אם אתה רוצה עוד מעלה במשכורת, תגיד אני רוצה גם אם אין אופציה לקבל. אם אתה לא רוצה, תגיד אני לא רוצה, גם יש אופציה לקבל. מה זה אני רוצה? לא, מול עצמך, אל תגיד, אני לא רוצה להתקדם, כי אתה לא חושב שתצליח להתקדם. כאילו, אל תגיד, טוב לי בעבודה, כי אתה לא חושב שתתקדם למקום אחר. אם טוב לך בעבודה, תקשיב, נגיד, אתה עובד בתפקיד של פקיד, נגיד. אם טוב לך, אתה פקיד? וואלה, איזה עולם קטן. גם ראש הממשלה הוא פקיד. שאלה, יש כמה מעליך, כמה מתחתיך. הרבה, זה לא משנה. מעל כולם יש הרבה מתחתיך. תסתכל. אם אתה נגיד עובד כפקיד ואתה מרוצה מהעבודה, זה לא מעניין אותך אם יש עוד אופציות בעבודה. אתה אומר אני רוצה, אז אל תגיד אני רוצה כי יש עוד אופציות. ואם אומרים לך אתה רוצה להתקדם, אתה אומר לא, לא רוצה, טוב לתפקיד שלי, אל תגיד. אבל אני אגיד שאני רוצה להתקדם. חכה רגע. לא, אז זה לא טוב. אבל אני משקר את עצמי. אם אתה מרוצה, למה אתה אומר שאתה רוצה להתקדם? רגע, אבל יש את ההיפוך. ההיפוך אומר, אם אתה לא מרוצה מזה שאתה פקיד, אל תגיד אני מרוצה כי אין לך לאיפה להתקדם. אתה אומר, מה, לאיפה להתקדם? אני אחליף את המנכ״ל? מה, צריך שהוא ימות קודם? זה לא מעניין. אתה מרוצה מהתפקיד? אם כן, תגיד לא, כן. אני לא מרוצה, אם אתה לא מרוצה, תגיד לא מרוצה, גם אם אין לזה פתרון. אבל למה שאני אגיד את זה? אין לזה פתרון. כי זאת האמת. נו, זה אני אגיד, ואני אגיד את זה, מה זה עוזר לי בחיים? אתה תסבול יותר, אבל תצמד את... בשלב הראשון אתה תסבול יותר, כי... בשלב הראשון אתה תסבול יותר בגלל שאמרת את האמת. כל הזמן אני אסבול שאני אומר את האמת. בסוף לא תסבול. תקשיב, מה אתה רוצה? אני מסביר את הקו חשיבה. הקו חשיבה שלי אומר, אם תצמד לאמת עד הסוף, בסוף לא תסבול בכלל. אם תגיד, אני לא רוצה לסבול, אני משקר, תסבול תמיד. זה הפוך על הפוך. יש שטן. השטן בא אליך עם סכינים, אוקיי? לא, זה עובד הפוך פה. יש שטן, השטן בא אליך עם סכינים, עם אש, עם איזה. עכשיו, אם אתה תתעדד איתו, הוא יכניס אותך לבן עדן. אם לא תתעדד איתו, תברח ממנו, תמשיך לברוח ממנו. זהו, תהיה בגיהנום. הגיהנום זה זה שאתה מפחד להרגיש רע. נכון. יפה. אז אם תמשיך לפחד להרגיש רע, תגיד, לא, אני לא אגיד את האמת, כי אני מפחד להרגיש רע, אז תמשיך לנצח לפחד להרגיש רע. אבל אם תגיד, לא אכפת לי אם אני ארגיש טוב או רע, זאת האמת, אני אומר את האמת, לא אכפת לי מה יקרה, אני אסבול, אסבול, מה אכפת לי? אז אתה, מה זאת אומרת, אני ארגיש רע, אז מה אני ארגיש רע? זה הגן עדן, זה כאילו בדיוק הפוך. כאילו, אם אתה רואה מולך את מלאך המוות, ואתה בורח ממנו, אז אתה לנצח לא מצליח לחיות, כי אתה מפחד מהמוות כל הזמן. אבל אם אתה רואה את מלאך המוות, אתה בא לוחץ לידיים. דברים, אז אתה לא מפחד למות. אני מסכים איתך, מבין אותך, אבל תמיד כאילו, אני יכול כאילו להתאמן על זה, או לעבוד על זה, אבל תמיד בתוך תורך אתה יודע ש... זה לא מאחוז. אני מסביר לך עוד פעם, הקו חשיבה אומר, שאם אתה לא מרוצה בעבודה, אתה תגיד אני מרוצה, אתה בכל מקרה תסבול בתורך ותהיה במועקה. וזה יתפרץ אחר כך על העצבים על השכן.
אתה תתחיל כדי להגיד אתה מרוצה, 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 כל כך מרוצה, שאחר כך אתה חוטף קריזה על מישהו בנושא אחר, כי אתה מוציא עליו את העצבים שאתה לא מרוצה בעבודה. אבל יש פתרון אחר, אומר, אם אני לא מרוצה, אני אגיד אני לא מרוצה. עכשיו, זה לא אומר אני אגיד לא מרוצה בכלל, כי זה אף פעם לא בכלל. תגיד, מזה אני מרוצה, מזה אני לא מרוצה. אבל זה גורם לך להרגיש רע שאתה אומר שאתה לא מרוצה. אבל לא אכפת לי, זאת האמת, אני אגיד אותה. לא, אבל הוא הולך רק על, סיפרת לי עליו, אבל הוא הולך רק על אני לא מרוצה בכלל, הוא לא... כל הזמן לא מרוצה, אתה פונטה, מה אתה רוצה? לא מרוצה, נהנה, שמונה פעמים, לא, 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 כי הוא משקר, כי הוא משקר הפוך, זה שהוא לא מרוצה, זה שיש לו אומץ... אני אצלה, אני כאילו, בשביל השאלה שלך, כאילו, מה הוא, כאילו... זה שיש לו את האומץ להגיד שהוא לא מרוצה, זה אומר שיום אחד יכול להיות שהוא עוד יתקדם יותר מהר ממך, כי הוא לפחות אומר שהוא לא מרוצה. אבל מצד שני... אבל לא יפתח שאני אומר שהוא לא מרוצה. אז מה? מה אתה אז מה? יפתח שאני בן אדם סובר לומר הוא לא מרוצה, איפה הוא יתקדם? תקשיב משהו פשוט. שלא יתקדם לשום מקום, אני אדבר כעיקרון. הוא לא מדחיק לפחות. לא, הוא אומר לגולה... אומר את האמת, לא מדחיק. אז אחר כך הוא לא צריך להוציא את העצבים על מישהו אחר, הוא לא מרוצה בעבודה. לפחות כבר עבד את זה בעבודה. עכשיו, אבל השקר שלו זה שהוא משחק אותה שהוא ממש סובל. אתה לא ממש סובל, אתה גם מרוצה, כי אם לא היית מרוצה בכלל, לא היית בא בכלל. למה אתה בא? כי אתה יותר מרוצה מלא מרוצה. אתה, תראה, אתה יותר מרוצה מהמשכורת מזה מזה, מאשר לא מרוצה מהתנאים. נכון, השקר זה שהוא אומר, אני לא מרוצה. רגע, מה אם אתה כן מרוצה? אז למה אתה בא לעבוד? כי אתה גם כן מרוצה, ואתה אפילו יותר כן מרוצה, כי עובדה שאתה בא לעבוד. כן, כי אתה עובדה שאתה בא לעבוד. אתה יותר מרוצה מה שלא מרוצה, כי אתה בא לעבוד. אל תגיד אני לא מרוצה, אל תגיד אני כן מרוצה. עכשיו, הרעיון הוא שבן אדם, באינסטינקט שלו, מפחד מהרע. ומי שמפחד מהרע, מי שאומר לרע אתה רע, אז הוא מרגיש רע. עכשיו, אתה מפחד מהרע, אתה אומר, לא, מה, אני אגיד שאני לא מרוצה, לא נעים. אוקיי, אז תמשיך להרגיש לא נעים. אבל אם אתה מתגבר, אתה אומר, לא אכפת לי אם זה טוב או רע, אכפת לי מה האמת. בראש. לא מעניין אותי אם זה טוב או רע, מעניין אותי מה האמת. האמת היא ניטרלית, היא המקום שלא משנה לי אם זה טוב או רע. האמת לא אכפת לי אם זה טוב או רע, זאת האמת. האמת לא אכפת לי אם טוב לך, לא אכפת לי אם רע.